كريملي محمود يونس مكفار عرعرة دانيل نولدت بعرعرة المعلى بنتايما نحن قريم لما تبو بعارة في أني بن 84 أني حي بو بمدينة خيم طبيب يش لي 7 ولدين بنين وبنوت 2 بنين و5 بنوت كلهم هم حنوخ مع سكالة قبوها יש لي بنت شو بروفيسور ويش لي بنت شو أنالات خشبونات بنوت كلهم هم حنوخ في חינוך טוב מאוד, כולם מורות, וזה החיים. אני בינתיים פנסיונר. חסר בכפר הרבה דברים. חסר בכפר ביטחון. חסר בכפר ביטחון לתושבים. אצלנו יש הרבה אנשים שהם, לא יודע, משתללים יותר מדי, והמשטרה לא... לא עוצרת אותם. האלה עם נשק, עם רכבים, עם רעש יותר מדי. מה שאני מבקש מהמשטרה, שתתלבש עליהם. לא רוצים שיהיה לנו סמים או נשק בלי רישיונות. אני מוסר לכל העם בישראל, יהודים וערבים. אנחנו חיים יחד ואין לנו ברירה אחרת. חייבים להיות אחים וחברים. מה שיש להם, יש לי, ומה שיש להם, יש להם. אנחנו יחד אחים. אנחנו מוכרחים לחיות יחד. ואין אחד יותר טוב מהשני.